הנושא שבו נעסוק הפעם הוא גרפים לינאריים. נלמד איך מסרטטים גרף של משוואה לינארית. ניקח משוואה לדוגמה, ונראה איך מסרטטים את הגרף שלה. איזה כיף! נניח שנתונה לנו המשוואה הלינארית, נרשום אותה. y שווה ל-2x ועוד 1. המשוואה זו מבטאת יחס בין x ל-y. אם למשל x שווה 1, y שווה 2 כפול 1 ועוד 1, או 3. עבור כל ערך של x אפשר למצוא ערך מקביל של y. נמצא כמה ערכים כאלה. נסרטט כאן טבלה קטנה עם שתי עמודות, x ו-y. נבחר כמה ערכים אקראיים עבור x. למשל x שווה מינוס 1, y שווה 2 כפול מינוס 1 זה מינוס 2 ועוד 1 זה מינוס 1. אם x שווה 0 זה ממש קל. y יהיה 2 כפול 0 זה 0 ועוד 1 שווה 1. אם x שווה 1, y יהיה 2 כפול 1 זה 2 ועוד 1 שווה 3. אם x שווה 2, הרעיון בטח כבר ברור לכם, 2 כפול 2, 4 ועוד 1, y יהיה שווה 5. נוכל להמשיך בחישוב ערכים. ברור שיש מספר אינסופי של ערכי x שאפשר לבחור ולחשב עבורם ערכי y. טבלה קטנה שבנינו מראה את היחסים בין ערכי x לערכי y. אנחנו יכולים לסמן ערכים אלה כנקודות על מערכת צירים, ולהציג על גרף את היחסים ביניהם. נסרטט מערכת צירים. נסרטט את ציר ה-y וציר ה-x. אוקיי. ונציין כמה נקודות על מערכת הצירים. נניח שזו הנקודה 1, כאן 2 וכאן 3. מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. זה ציר ה-x, וכאן על ציר ה-y יש לנו 1, 2, 3. ונוכל להמשיך בכיוון ההפוך. מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3. זה ציר ה-y, הוא אנכי. נרשום את הנקודות על הציר, 1, 2, 3 וכן הלאה. 1, 2, 3. ומינוס 1 בצד זה ציר ה-x וכו'. הרעיון ברור. אתה נוכל לציין כל אחת מן הנקודות שבטבלה על גרף. ניקח למשל את הנקודה x שווה מינוס 1, y שווה מינוס 1. נלך לאורך ציר ה-x עד לנקודה x שווה מינוס 1. אתה נלך לאורך ציר ה-y עד לנקודה y שווה מינוס 1, וזו נקודת מפגש ביניהם. זו הנקודה שבה x שווה מינוס 1 ו-y שווה מינוס 1. נסמן את הנקודה מינוס 1 פסיק מינוס 1. סימון בסוגריים מציין את הנקודה מינוס 1 פסיק מינוס 1. הנקודה מסומנת כאן. נסמן נקודה נוספת. זו הנקודה שסימנו. נשתמש בצבע שונה לסימון הנקודה הנוספת. נסמן את הנקודה 0 פסיק 1. x שווה 0. מכאן, y שווה 1, וזו גם נקודת המפגש ביניהם. סימנו את הנקודה, נסמן את הנקודה 1.3. צבע אחר. ובכן, 1.3, x שווה 1, ו-y שווה 3. הופ, הגענו, וזו נקודת המפגש. התמונה מתחילה להתבהר. אנחנו יכולים להמשיך לסמן נקודות, אך אתם יכולים לראות, אילו הסרטוט היה ברור יותר, אפשר היה לראות זאת ביתר קלות שהנקודות האלה יוצרות קו ישר. נסרטט את הקו העובר דרך הנקודות, הוא ייראה כך. בעצם סרטוט לא מוצלח כל כך. נסרטט את הקו מחדש. הקו נראה פחות או יותר כך. ובכן, זה נראה לכם כמו קו ישר? בעצם גם הקו הזה לא יצא ממש ישר עם הנקודות. בכל אופן, זה קו שעובר דרך הנקודה הזו. דרך הנקודה הזאת, נזייף קצת. נקודה הזו והנקודה הזו. אולי קצת קשה לראות את זה בסרטוט, כי הוא לא כל כך מדויק. נדגיש את הנקודות קצת יותר, כך שתוכלו לראות שהקו עובר דרך כל הנקודות האלה. הקו עובר גם דרך הנקודה 2, 5, שנמצאת בהמשך הקו קצת יותר למעלה. והוא כל ערך של x שתעלו בדעתכם, אפילו ערך כמו 10 מיליארד 380 מיליון, הערך המקביל של y יהיה גם הוא על הקו. הקו הוורוד הזה שממשיך עד אין סוף. מייצג כל צירוף אפשרי של ערכי x וערכי y מקבילים המקיימים משוואה זו. ברור ש-x אינו חייב להיות מספר שלם, x יכול להיות גם שבר, x יכול להיות גם פאי, 3.1415. במקרה זה x יהיה בערך כאן על הציר,
ו-y יהיה שווה 2 פאי ועוד 1. ועבור כל ערך אפשרי של x קיים ערך מקביל של y. משוואה אחרת. ניקח לדוגמה את המשוואה y שווה למינוס 3x ועוד 5. נסרטט את מערכת הצירים. זה ציר ה-x וזה ציר ה-y. נבנה טבלת ערכים מקבילים של x ו-y. אם x שווה מינוס 1, y יהיה שווה מינוס 1 כפול 3 זה מינוס 3 ועוד 5 זה 8. אם x שווה 0, y שווה 5. זה חישוב פשוט. אם x שווה 1 זה מינוס 3 כפול 1 זה מינוס 3 ועוד 5, y שווה 2. אם x שווה 2 כפול מינוס 3 זה מינוס 6, y שווה 1. רגע, אתה היינו כאן? קיבלנו מינוס 6 ועוד 5, y שווה מינוס 1. חשוב לשים לב תמיד לסימני המינוס. נסמן כמה מהנקודות האלה על מערכת הצירים. אוקיי. נסמן בערך. הנקודה הזאת תהיה ערך כאן, נכון? אם הנושא של סימון זוגות של מספרים על מערכת צירים נראה לכם מסובך במקצת, תוכלו להרבה יחידה שלמה של מצגות שעוסקות בגרפים. רגע, יש כאן עוד טעות. כאשר x שווה מינוס 1, y אינו מינוס 8, הסימון הזה אינו נכון. כאשר x שווה מינוס 1, y שווה פלוס 8. אנחנו פה למעלה. כאשר y נמצא כאן למעלה בסביבה, כאשר x שווה 0, y שווה 5. הנקודה תהיה כאן בערך על ציר ה-y. כאשר x שווה 1, y שווה 2. והנקודה תהיה כאן. ויש לנו נקודה כאן. כפי שאפשר לראות, וזה רק בקירוב, אפשר לסרטט את הנקודות באופן מדויק יותר על נייר מילימטרי, ואז אפשר היה לראות זאת באופן ברור יותר. זה היה מדויק, אך גם הקו הזה טוב מספיק למטרה הזו כרגע. כל נקודה המקיימת את המשוואה הזו נמצאת על הקו הזה. ושימו לב לתופעה מעניינת. הקו הזה נוטה בשיפוע כלפי מטה. מהחלק השמאלי העליון של מערכת הצירים לחלק הימני התחתון. לעומת זאת הקו שסרטטנו קודם לכן נוטה בשיפוע מצד שמאל למטה, צד ימין למעלה. אתם רואים משהו שונה במשוואה הזאת לעומת המשוואה הקודמת? את הרמז לתשובה תוכלו למצוא במספר הזה, במינוס 3, ובמילים אחרות, במקדם של x, הקובע את כיוון השיפוע של הקו כלפי מעלה או כלפי מטה, וגם את זווית השיפוע. המקדם מינוס 3 הוא למעשה השיפוע. לנושא הזה של שיפוע קו מוקדשת יחידה שלמה של מצגות. המספר הזה נקרא לכיד ה-y. זה המספר המציין את נקודת החיתוך של הישר עם ציר ה-y. במקרה זה נקודת החיתוך שלנו עם ציר ה-y היא 0.5. נסרטט הפעם במהירות עוד גרף. אז קדימה, מהר. ובכן, המשוואה היא y שווה לשני, כבר הייתה לנו משוואה עם שני x, נוריד את זה, y שווה לחצי x ועוד 2. נחשב בזריזות ערכים של x ו-y. מספיק לחשב שתי נקודות כדי לסרטט קו ישר. אם x שווה 0, y שווה 2. זה חישוב פשוט. אם x שווה 2, y שווה 3. כשחשבנו קודם לכן 3 ו-4 נקודות, המטרה הייתה להמחיש את הרעיון. אבל למעשה מספיקות שתי נקודות כדי לסרטט קו ישר. הנקודה 0.2 נמצאת כאן על הציר, והנקודה 2.3 האמת היינו צריכים לעשות על שני הצירים, נמצאת כאן. ובכן הקו או העובר דרכן ייראה כך. נוטה בשיפוע כלפי מעלה. משום שחצי המקדם הוא מספר חיובי. השיפוע אינו חד כמו שיפוע הגרף של המשוואה, שבה y שווה 2x ועוד משהו, שנראה כך, פחות או יותר. עם שיפוע הרבה יותר חד, השיפוע תלוי במקדם. לכיד ה-y הוא כמובן נקודה 0.2, שנמצאת כאן על הציר. תוכלו לסרטט בקלות בעצמכם גרף כזה, לכם רק למצוא כמה זוגות של נקודות ולסרטט את הקו העובר דרכן. בהמשך נלמד קצת יותר על שיפועים ועל לכיד ה-y, כך שתוכלו לדלג על השלב הזה. אך התרגול הזה מאפשר לכם להבין באופן אינטואיטיבי את המושג גרף של קו ישר. בהצלחה!